אבי, כולם מדברים על פרוטקשן. איך אתם הופכים אתר בנייה למקום שלא משתלם לחדור אליו? נושא הפרוטקשן הוא הנושא הכי רגיש היום בארץ. אלפי שקלים, נזקים במיליונים, וכולם מנסים למצוא פתרון. אנחנו באיילנד גארד נותנים פריסה בהיקף על ידי שילוב של מצלמות, בין אם זה מצלמות סולריות, כאשר אין בעצם חשמל ואינטרנט באתרים, ובעצם מתמקדים בציוד היקר או בחנייה של הרכבים, של הכלי צמא, ששם הבעיה העיקרית. על ידי צפייה עם שילוב של אנליטיקה מאוד מאוד איכותית, ומדווחים בדיווח בזמן אמת, ומקפיצים כוחות בצורה מהירה, כדי למנוע את אותה פגיעה ברכוש. רגע, אז אני רוצה להבין, איך 3 שכבות ההגנה עובדות אצלכם? 3 השכבות הן כאלה. הראשונה זה היה אותו AI, אותה אנליטיקה. זיהוי של חציית קו או זיהוי תנועה בפיקסלים, ראינו אובייקט, זה עובר לתצפיתן. התצפיתן מסתכל בעיניים, מזהה האם מדובר בגורם עברייני, שבעצם לפי התנועה, ההתנהגות, הלבוש, השעה, האם הוא בא לפגע, לשרוף או לעשות משהו בנזק, וברגע שאנחנו מזהים, אנחנו מפעילים קריזה, אותו גורם עברייני יודע בדיוק שמישהו בעצם מסתכל ומנטר את אותה אתר בנייה. זה בעצם הגיים צ'יינג'ר שלנו באיילנד גארד, לעומת חברת אבטחה שעובדת על ידי שומר. זה האישו שעליו אנחנו מתמקדים, מניעה.